וואי וואי, וואי וואי, וואי וואי, וואי וואי, אנחנו בספס אמס, שוף רייש, למד זין, הקטע השני, ברשי, רודה במחשובה, מבורס, במידס הדין, ברור שאין אוי למסקיים, שיתף מידס הרחמן. שעשם הספור מחדש, בכל יחז ושולם שיהיה חזור, ואחרינו, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא חשב ככה, אחר כך התחרד ועשה ככה, ולא מסתדר. הקדוש ברוך הוא סוף מס ומחשוב התחילה, הכל מחושב עד הסוף, מה זה שהחלות זה. והראו שהוא היות שיהיו צריכים בסופו של דבר שיהיה פה שתי מסלולים שהם מסלול של דין ומסלול של רחמה. ושתי המסלולים האלו כדי שיהיה נפרדים יהיו צריכים גם בהתחלה להפריד אותם. אבל לא שזה עניין של חלוטה, כשבסוף מעשה יהיה שתי ערוצים אצל בן אדם, יש אותה מחשבה, יש אותה דיבור, יש אותה מעשה. המחשבה זה דבר שאף אחד לא יכול לעצור אותך, חוץ ממך עצמך, אבל שום דבר חיצוני לא יכול לעצור אותך. דיבור, אפשר לסגור לך את הפה, מעשה, אפשר לקשור לך את הידיים. המעשה, אנחנו רוצים ללכת לשיר, כן, לא יכולים. דיבור, כן, כן אפשר לדבר, אי אפשר לדבר. מחשבה עובדת כל הזמן. הזמן שאדם חי, אחרי שהוא חי, החלק של הנשום נוצרת ותוהיר, זה החלק המחשבה. חלק של המחשבה, שם הקדוש ברוך רוצה שיהיה עד הסוף. שהחשיבה של אדם לא ימנע ממנו לעצור את הכל. היום קוראים זו ישיב את שאיפות. המעשים, זה אדם כבר מוגבל, לא רק מוגבל, אפילו שהוא רוצה, זה לא חייב להיות שזה יהיה. אז מה הקדוש ברוך רוצה ממני, סך הכל? הקדוש ברוך רוצה ממני את הרצון, זה היסוד של הסמס, בכמה מקומות, גם פה. מסביר את זה, היה עכשיו הקבול הטויבה, ושישון לכל אחד קיבל לעצמו הקבול הטויבה, אז גם אותו דבר, מה הקבול הטויבה? ומה הייתה את הזו נסתלת אסתה טענס בספירם. הקבול הטוב זה יהודו לו בידי הטענימס. אני צריך את הרצון שלך. איך זה יהיה, מתי שזה יהיה, למדנו בספס אמס, זה יגיע יום אחד, כל הרצונות מתגשמות. זה לא עליך בכלל. לקהל גויים אולי. זה הקודש בוכי כבר יגמור את הרצון שלו. ומה שבי עכשיו, הלילה ורבן, ראשון היה הולך, בלילה ויוחם כל לילה, וחצוס לקויסל. מה שמות המשיך את זה, אחרי היה 28, היה יצא מהבית של כיוון של המנדלבום, שם הצבא עמדה ואמרה, סליחה, אי אפשר לעבור. אז הוא חוזר הביתה, מבחינת הרצון כמה שיוכל, מבחינת הדיבור כמה שיוכל, מבחינת ה... מעשה, מבחינת הרצון, מבחינתו הרצון היה להגיע לעשות עד הסוף. דיבור, מעשה, וכמה קדוש ברוך ייתן לי לעשות. זה נקרא אולו במחשובה, מחשובה זה נקרא כל דבר בצלדם במחשבה, כמו קורא זה פה הרצון, שם צריך להיות דין. שלא יהיה שום דבר שתחבא את הרצונות שלך. זאת אומרת, כל הזמן, כשיהיה לך את הרצונות, אפילו במצב הכי חלש, אחרי במצב הכי, שפעת סיפור של הקלוז בגוף היה, סיפור לי, היה פעם בפנמה, ושעתו עשה, ניסה לי יומיים ולחזור, בינתיים הוא נתקע שם בשבס, ולא ידעו מה לעשות בשבס, פיש, פלייש, צ'ון, קילים, היום כל הדברים, זה אומר שידעו למטה לקנות ציר חדש, להכשיר אותו, לקנות תפוחי אדמה, בליל שבס, יאמר, ברינג צרה לפיש, ויהיו קטופו.
Er bringt es an der Sieb, ihr Kartoffeln, bringt es an der Fleisch, ihr Kartoffeln, bringt es an der Kiegel. Eines, kol ha-Shabbes, ha-Yam, sim Kartoffeln. Ani, mit der Zon, שלי, שיהיה לי, מה שיהיה, יש לי. זה הכוח של עבודת השם. בכוח המעשה, יש בעיה עם זה. זה הוצאה חיכוך אצל בן אדם. נקרא זה בין הרצוי למצוי. הרצון, אנחנו אומרים לך, אל תצור אותו. תקח עד הסוף, מקסימום מה שיותר, מה שאתה לא יכול לבצע, תהפוך לאמונה, כמו שאנחנו נקשבוך לא מבקש ממך לעשות, נקשבוך לך את הרצון, תהפוך את זה לתפילה, תלכה ציפיסו לי ישיר, וכקווה אל השם חזק מים, שחקי וביודה, זה מה שקשבוך יוצא ממך, מה שאתה יכול, וגם הרצון הזה, אני יודע כמה אדם נותן, כמה הקדוש ברוך נותן, אבל זה בטוח שהדיבור, השם ספרות הכתיבתו, והמעשים, לכאלה גויים לעולה, זה בטוח אני לא עושה. אדם רק נושא, נותן איזושהי נקודה של רצון, ששם זה הכל הבחירה שלו לרצות או לא לרצות. תעשה וסובד עם זה כל הזמן, שאדם אף פעם לא יגיד, אני לא יכול, שיגיד, אני לא רוצה. למה? הוא באמת לא יכול, אף אחד לא ביקש לך שתוכל לעשות הכל. אבל לרצות, שם האדם אסור להפסיק זה, אסור מסומבל, ונקדשתי בסוי ובני איסור. ברגע שאדם רוצה, כמו שהיה במיילך אומר, לסגור את העיניים ולחשוב שהאש גדול וזרק את עצמו בתוך האש. למעשה, הוא לא יכול לעשות את זה, הוא לא יעשה את זה. אנחנו צריכים את הרגע, אנחנו שהקדוש ברוך יעביר אותו לשם, שהשם ישמע, ואז יעשה את זה, אפילו שלא ידע שהוא עושה את זה, כי הקדוש ברוך עושה את זה. מה צריכים ממך? את הרצון. ברגע שאדם ממלא את עצמו ונקדשתי עם רצונות כאלו עד סוף, זה סגולה ונשמרתי מכל דבר. ומילא אין מקום לרע להיכנס, כי הרע רק נוצרת בחיכוך בין הרצוי למצוי. ברגע שאדם חושב שכל מה שרוצה זה צריך להיות מצוי, בפרט שהחבר שלו יש לו את זה, כן, הוא אין לו את זה, ושם נוצר החיכוך, ואז שם, נקום זה בביטריגה, שם הוא נופל עד למטה, בבחר נופל במחשוב ובדיבר ובמאס, השם ישמע. אבל אדם צריך לדעת להבדיל בין המחשוב לרוץ למאס, מחשוב אין שום הגבלות. זה, אתם מדומה את זה, אנשים שיש להם בעיות של כיבדה והם, או בבית, לדבר, משהו. האנשים באיזשהו מקום שובלים את כל הכלים כבר. זה כבר נהיה שונא וכועס, לא, זה שתי דברים, אתה לא יכול לדבר, לא יכול לעשות מה שאתה רוצה שיעשה, אבל המחשבה לא עוזבים את זה. זה הכל גויים אולי, זה נקרא הנקודה של החנו הזה, בנקודה של החיכוך בתפר הזה, שקוראים לזה רצוי ומצוי, שם זה הנקודה של החנו, או שם זה רבו שקרא זה לחוד, דמי ותהילו. שם זה השתיקה של בן אדם, שם זה שם הוא קונה לעצמו כלים שיוכל להגיע לעשייה, קנה לעצמו כלים שיוכל להגיע לדיבור, קנה לעצמו בצורה רוחנית, כמו הפיוט קוראים זה בין המושג לאין המושג, שם זה כל העבודה שלך, יש לך את המושג, פתאום אין לך, יש לך את האין המושג. אבל בדיבור יש דברים שיכולת לדבר, יש דברים שלא יכולת לדבר, יש דברים שיכולת לעשות, לא יכולת לעשות. אז בעשייה ודיבור, אז בכלל אפילו את מה שאתה מדבר, זה גם לא אתה, בעשייה זה גם לא אתה, רק במחשבה, ברצון, שם יש איזה חלק שזה כן אתה, אנחנו נכנעים, אתה כל זה מצומג, תוך משכנף כמינה, איזה ממך, איזה מהדברים שלהם, תתנה לך שהרצון שאתה צריך לתת, אתה צריך לתת פעול, דין, ואחר כך המעשה, זה כבר רחמים שהקדוש ברוך הוא נותן, אחת כן, אחת ככה, רואים את זה בחוץ, שיכול להיות דילוק סיניש, מזלו ויסייך הזו גדול, ויש כאן אנשים שהם עושים המון דברים, ואין להם את השכל, ויש לי את המון שכל, ואין לי את ה... לא יכול לעשות את הדברים האלה, זה לא שייך אחד לשני, למה? כי העשייה והדיבור זה, אולי במחשוב ושם זה דין, אבל במעשה זה, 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 זה רחמים. ועכשיו בתוכו, אנחנו בתופו יש למד זין, פרשס בריישס,
תופע יש להם, זה היה קטע שני ברשע. אולה במחשוב ולבורז במידס הדין, ולו שאינו אוי לא מסקיים שיתף מידס הרחמה. אז הספסם שלא להגיד מחשוב וזה הרצונות, אוי לא זה המעשים, העולם העשייה שלנו. שם צריכים רחמים. במחשבה אין שום סיבה למה שלא תצא, אין שיבה למה שלא תצא את השאיפה הזאת, סיבה למה שרק תצא רק חצי. אחר זה שולם, ויכולים שהסיפור של הפור דש הזה, שהוא בא לראשון ונתן לו לאכול כזה, זה סוכריות, משהו כאילו, סוכריות, סוכרים כאילו לזה, ונדים לזה בצלחת קטנה, וכפית קטנה, ואחרי שהוא גמר לאכול, והראשון שאל לו בפור, יביל נוח, אתה רוצה עוד? אז הוא אמר, כן, לא נכן לו עוד, דרך על דרך רואה למהול שלא, אמד אפני, שריות שהיה אמס, אמר, כן, אחר כך הוא גמר את זה, אז הוא שאל אותי, וילד נוח, אז הוא אמר, איך וילד נוח, או בחמר ידע בורך את הוויתם. זאת אומרת, אני ברצון, אני לא מוגבל, אבל הרי שהמעשה מגביל אותי, שם זה יוצא, וזה, אדם ישים לב, כל הזמנות שלו מתחיל בין הרצוי למצוי, ולשים לב כל פעם שאתה רוצה משהו ואתה לא יכול לקבל את זה, שם עולה לך, שם עולה לך את הכעס, היסעור, שם יושב לך. אז מי לזה כתבו אין הבנדיק, אנחנו לא תופע יש להם את זין, ראישס, ספסמס ודיר המסכו ברשו, אולי מחשו ולבורס מידס, ומה שאין אוהל המסקיים, שיתף מידס ורחם. קודם של חזו שום, שיהיה חזו לבחון, יכול להיות שקושבות חשב ככה, רק חשב ככה, זאת אומרת, לא. כל דבר עשוי, מה אשמח שהוא התחילה? זאת שקושבות רצה לבוא את העולם בצורה כזאת, שחלק יהיה בדין, חלק יהיה במחשוב, חלק יהיה ברחמים. המחשבות שלך, הרצונות שלך יהיה בדין, המקסימום שאת יכול לחשוב, והמעשים זה תלוי ברחמים. ברגע הראשון, סויף מס, מחשוב התחיל, זה היה כבר ככה בנוי. רק שבוודאי, כך, צורך ליז גם למטו, להיות שפה בעולם הזה, זה חייב להיות בצורה כזאת. שקודם המחשוב ומחק המס, וכל דבר, ושכה, כל דבר רצון, בעצם מה שאדם רוצה זה, הוא חושב בזה, הוא מדבר בזה, הוא עושה. אם אתה לא רוצה את זה, אז אתה לא תדבר מזה ולא תעשה, ולא תחשוב מזה ולא תעשה את זה. אז מי לאדם צריך בעצם לצנני, לעשות לצנך וממעק אפשר שבאיסה, זה לא שייך עליך בכלל, אני צריך ממך את הרצון, איך אמר עיד הקוריש, ורוץ נצור מה, רוץ נצור מה, רוץ נצור. אז הוא אומר פה עכשיו, רוץ נעודם, ומחשבתו יצור אכליס, לעשות, לקיים הכל ממש וכדין וצוין הבוירה, לא תחסוך מרצוין ודוויז וסמחנה וסלן השאוס וסלן כל התויה כאילו וסלן אלס ויסטה ושום בעיה ספחת את הרצוין הקודש כשבוך ומחכה לרצונות שלך הקירוץ נעודם אם עכשיו תצורך לעשות ולקיים הכל ממש כדין קירוץ נעבוירה אם כן יוכל לגמור המעשה הכלוי, אז פתאום ניצח, אנחנו עושים סתונה דרכים, אז אביל שוין, לילד קטן, אביל שוין הוא בנדציקל. אז אצלו המחשבה, הדיבור והמעשה, זה בעצם מה שצריכים לחנך אותו. מי שידע, מה אתה עושה לי שידע, זה עוד יפה, זה עושה, מי שידע עוד ארץ, זה הסתתין, זאת אומרת, המחסומים זה כבר צריכים לתת. הקדוש ברוך הוא תעשי בשיתן לך לעשות את זה. אבל המחשוב שם זה אין שום שירה, למה שהמחשוב שלך שלא תצא את זה? כי רוץ אין כן, אתה נשברת כמו שקורא את זה, רגע שנשברת שאתה לא יכול לבצע את הרצון שלך, אז אמר אתה חיבית את הרצון שלך כי אתה לא מוכן לעמוד שם בעין המסיק. עכשיו העין המסיק ברוץ זה לא בגלל שזה רע, בגלל שזה אין המסיג, זאת אומרת, יש פה נקודות שהקדוש ברוך הוא רוצה רק ממך את הדמיון, דווקא השתיקה הזאת, הקדוש ברוך הוא רוצה ממך,
ההתאבקות, לא יחיינו זוכר השם לקחו. זה מלט והקשר שלך בא דווקא מזה שאתה רוצה ולא יכול, שם נוצר הקשר שלך שבעצם גם הרצון זה גם לא שלך, זה אמר בוא נשלם, אז הדמיו הפך כזה לתהילו שגם מה שיש לך זה גם לא שלך. זה רצוין, הוא דמחשב תצורך להסלס, לקיים הכל ממש, כדי נקרוס לה, בואי נה, אם כן יהיו חולים, ובמה זה הכל קרוי. אז איך אנחנו כן יכולים לעשות משהו, ואחר כך שיר תמיד אנחנו צריך להיות עצירה הזאת, כמו שבישראל הוא היה קודם, התחיל בדין, עד כמה שיכלו לבוא את זה בדין, אחר כך הדין לא המשיך הלאה, אותו דבר אצלכם הרצון שזה צריך להיות בדין. עכשיו אתה צריך לדבר ולעשות ושם, פתאום אתה עצור, שם צריך כבר רחמים, שהקודש ברוך הוא רוצה שתעשה, קודש ברוך הוא ולנך זין, ברוך נשוולנך תסני זין, אבל זה לא אומר שבשביל זה תחבל לך את הרצונות. שם זה הבעיה שאנשים בפרט עכשיו במחלה הזאת, אנשים יש הרבה דברים שבכלל לא רצו אותם אף פעם. עכשיו מצאו מפלט טוב, זה הזכרון הראשון, נדף שנשכים נשיר, נדף שנשכים תלשתיב, נדף שנשדוס, נדף שנשן, נדף שנחיידר, שם נשמור בחורים, וישיב את כל אחד מקום שלו, שכל אחד בעצם עכשיו צץ החוצה מה הוא באמת רוצה, ומה הוא נשבע מזה שהוא לא יכל לעשות את זה, אז מילא הוא חיבה את הרצון, ועכשיו שעוד באמת הוא כבר לא יכול לעשות, אז מילא פתאום מתגלה שהרצון כבר גם איננו. אבל זה מה שאנחנו צריכים לדעת, שיושבים, איפה שאדם לא יהיה, הרצונות, זה כל הבני הקדוש ברוך עצמו, כשבראת העולם, גם היה רצון. מה הרצון שלו? לבוא ידי ברוסו, יצרת ואף עשיסי. הקדוש ברוך הוא בראת העולם בשביל, עם זה יצרת לי תלוס יספר, נו, כמה יש חוץ מאיתנו פה, שיושבים וחושבים את זה, זאת אומרת, כמה יהודים יש בעולם, וכמה מהיהודים האלו, וזוג זה נחסידם, וכמה יש שחושבים את זה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, גם הרצוי והמצוי, זה ציפיסו לישיר, זה נקרא, אנחנו צריכים מוחת הציפיסו, צריכים מוחת התפילה, וגם הקדוש ברוך הוא בראת העולם, בסוף הרמב"ם אומר שכולם יחזרו בתשובה, יקירו ידי כל יושבי סבל, ועד אז זה לא צריך לכבות את הרצון. הרצון שזה יהיה, רק היינו פה בבית ישראל, כל מיני דברים שאנשים רצו לעשות את זה, ולפעמים זה כך 50 שנה, ולפעמים זה כך בבין לילה, ויש דברים שעוד לא קיימו את הרצון הזה, שיבואו לבית סמיק, זה שום הילה בימיים, תאי חלקיים למסור ישראל, שם נבוא אותך ביר, כמו אין לו שום קדמניס, זה לא צריך לכבות את הרצון הזה, לא צריכים לעזוב את המקום הזה. אבל זה אין אלמנדיק, אחר כך שיתך מדיסוח, אבל, רוצן צורך להסקדם, ונוידע, תדע לך, כמו שהמחשבות שלך, שאני עשיתי את זה, שזה צריך להיות דין, והמעשים שלך, אז שם צריך רחמה קדוש ברוך היא, מאיפה זה בא, זה השתל שלו, זה לא התקל אצלך הרצון. הרצון הזה מתחיל כשהוא לא בציין הפושת לב האוילמס. המעשים מתחילים כשצמצם. אז מילא ברצון שם אין צמצם, שם זה יכול ללכת עם הרצון שלך עד הסוף, במעשים. הדיבור שם יש כבר את הצמצם. אז מילא זו כתוב עם הרידע. כי מחשוב סעודם נגע בשורש המחשוב. שזה הלוז. מה הסוף? בשורש המחשוב זה הצמצום. אז מילא חיינו לבין מחשוב שם זה מידס הדין. הקדוש ברוך בכוונה עשה בהתחלה. שהלוז יהיה בדין. מה הפוש בדין? אני ברור העולם כדי שזה יכיר וידי קריאוש וסייב. ומור לוז דה יש השם. זה הלוז של הקדוש ברוך. המעשים זה כבר תלוי ברחמים של הקדוש ברוך הוא, ברחמים גדול למטרה קפצה. האמס כי המעש אין נגמר רק באיזה הבויר, כמו שכוסר בקל גוימר, אולי זהו ברחמים. אז הוא מביא למטה את השמס בפרשת וישלך, שצורך הודם לצחזק בזה, השמס לוח מסייע להודם לקל גוימר עליי, והמעט.
שאדם מתחיל, עוזר להשם איזו שיוך הליג מהכל קרוי. אבל אם אתה לא מתחיל, ואין לך את הרצון, זה, איך אומרת, לא עוזרים לבן אדם שלא רוצה. אותו דבר, אומר בפרשת ויקר, צור יחודם בכל מעשה ולידע, כי אין בכוח באמץ להשכם לצורן הבורך קרוי. אתה נכנס לתוך הזה, לא בשביל שאתה תרצה ותעשה, אם אתה לא יכול לעשות, אל תרצה את זה, אני רוצה את זה, אבל תדע שזה מה שקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, על ידי החנוי בסוף המעשה, לבקש איזה אנשים יזבור, אתה צריך לך את החנוי הזה, ומילא הוא יצא אותך לתחיל עם החיכוך הזה, בין הרצוי למצוי, ועדי זה נשלם המעשה ונעשה דובר של קיומה, כמו שאנחנו כאב גויים עליי, אנחנו צריכים לחזר הכי שבאס, אז מיצו ונאנס לי עושה, מה לפוס כלי עושה. שבסוף השלם השחק הוא יהי רק בכוח השמש בו. קדוש ברוך הוא רוצה שמה שאתה עושה זה הכוח השמש בו. ושם הוא צריך להבדיל שהכוח שלך זה לא שלך, זה קדוש ברוך הוא. ומילא הכל שהוא מגביל את זה יוצא, ואתה רואה שהכוח שלך צריך להיות מה קדוש ברוך הוא, ואחר כך גם את המחשבה, זה גם לא אתה. אבל זה הכל העבודה שקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שנקל גוי מולי, ותת לו את התפילה, תת אותה בקושר, זה יברח. כי במידס הדין, אנחנו גורמים פה תוף ריש למד זין, הפרשת ברישס, הקטע השני, ספרסמס, כי במידס הדין צורך אודם לאסס, כל המיטל אולוב בעצמו, רק אם הרוצן קרוי, עוז מסיין ריסן שלו. אם ספשתים כאן רוצן, אומר הספרסמס תמיד אומר, שאדם לא יגיד, אני לא יכול, שגיד אני לא רוצה, זה אתה תשים לב, תגיד כזה, לא רוצה, אני כן רוצה. באמת אדם רוצה, הנפש לא זה רצון. הוא חיבה את הרצון, בגלל שלא יכול לעשות. באמת הוא בדיוק הפוך, עשייה אתה לא יכול, צריך לקבוח יותר. ככל שאתה תפעיל את הרצון, אז תגיע לזה. אז אדם לא צריכים לחבות את הרצונות שלו, בגלל שלא לא הולך לתמיד עם זה. וברגע שהוא רוצה את הקדוש ברוך הוא, מסיין לא ישם השמיים. זה נקרא שיתף עם מידס רחמים, זה כלל, לאדם בכל מקום, בששת הספרסמס, מלכית המחודש, אין שום דבר טוב מן האודם, רק מה שמש בו, אבל הדבר טוב שאתה עושה זה לא אתה. ועל יקשלחו, אם כן אין האדם עושה כלום, תשובה על זה, כי איקה עבוד לסעודם הרוסן שבו, רודם אשר כל מגמס רצון אל עובד יסבור שם, השם זאת מרשיר לו, שיעשה מיצס ומעשם טוב וקרוי, גם מביא מפרשת בועיו, מהספסמס, והם קראו בדור שהאח נזכה עם המחשב, הקדוש ברוך זה מה שאמרנו קודם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שיסנהגי כל אבים במשפט השם יצבור. הקדוש ברוך נתן את העולם, נתן את התורה, מה התורה להתחיל בחודש הזה לכם. החלק של היהודים זה החלק של המצווה, החלק של הטבע, זה החלק של הגויים, לראות שם את הגויים שלהם, להיות דוסס להם נחלס גויים, להיות שהגויים פספסו את זה, אז אנחנו קיבלנו גם את העבודה שלהם. אבל המחשבה של הקדוש ברוך הוא ברצון שלו היה כל הבריאים. אך נסחי ממחשב, טועים בלפועל, זה רק הבני יסוד. הם אולי במחשור ולפרונוב, אנחנו בני יסוד צריכים בוועד הלקיים הכל על פי התואר. אם אומנם גם זה אי אפשר, אנחנו לא יכולים לקיים את זה, ופועל אין צדיק ברורס אשר יעשה תואר ולא יחתו. החיסון דוביק עם מכרח כמעט במעשה. כמו שבביא הסוולם היה הצמצום, רק הרוץ נשאר, אבל המס הזה, זה, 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 החיסון, זה מוכרח להיות. עם כל זה במחשוב צריך לירס, מיכם קודיש יסוד, ונסיעס נפש וכל מס עבל השמיים. ונאם אולו במחשוב ומפש במחשוב ובאוי למה מחשוב. אי אפשר לצאת מהדין כמלוא אינימה, אדם לא ימר להשם, כל נשאלס, ליבכם לטויבו, ונתהי את כל זה לעצמו. שכח.
שתרחל לברות.